אינסטינקט, עוד לא קראנו, אבל זה הגיוני שזה מה שיהיה כתוב. כן. כי הנפרדות... הנפרדות תמיד קיימת כפוטנציאל. יפה, כי? כי תמיד תהיה קיימת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו. ואת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו, את האפשרות עצמה, אי אפשר להעלים. גם אם תאמר שאין זמן במקום. אבל תמיד, אבל נכון שקיימת אפשרות שתהיה. תגיד שאין אפשרות שיהיה. אין אפשרות שיהיה, גם אם תגיד שאין. אבל אין אפשרות שיהיה. אפשרות יש. ומאחר שקיימת אפשרות, אז תקרא את הפסקה הבאה, וגם הנפרדות. גם הנפרדות שבתוך האפשרות והפוטנציאל, גם היא תופסת זמן במקום. כי יש מקום לאין ויש מקום ליש. וגם האין הוא רק אפשרי המציאות ולא מחויב. משום שהוא מוגבל ומוגדר על ידי ההפך והשונה שלו שהוא היש. ולכן אם נאמר שבפועל לא קיים שום דבר, הרי שעדיין יש מקום בזמן שבתוכם יש גם את האפשרות שכן יהיה קיים משהו. כי את האפשרות לעולם אי אפשר להעלים. את האפשרות אי אפשר להעלים. אתה לא יכול להגיד, טוב, בוא נעשה שלא תהיה אפשרות. אתה יכול להגיד שאין עולם. אתה לא יכול להגיד שאין אפשרות שתהיה עולם. ומאחר שתמיד יש אפשרות, זאת אומרת שמבחינת הפוטנציאל, תמיד יש אפשרות שיהיה זמן במקום, ותמיד יש אפשרות שלא יהיה זמן במקום. מה אמרת בעצם? שתמיד קיים נפרדות. משנה ממה שאמרנו קודם. זה עכשיו נגיד. את הקטע שזה, שיש לו את ההפך, זה עכשיו נגיד. אבל פה אמרתי משהו אחר. הפוטנציאל תמיד קיים. פוטנציאל של נפרדות, ומאחר שתמיד קיים פוטנציאל של נפרדות, לכן תמיד קיים זמן במקום. לא יכול להיות שאין פוטנציאל. זה פלא האפשרות הזאת, אני לא מצליח להצליח. ושימו לב, כשאנחנו מבינים... יש אפשרות. יש פה ספר, יש פה ספר. יש אפשרות שלא יהיה ספר, מה קשה לך להבין? בואו נחזור לבייסיק, אתה רואה ספר? זה רק אפשרי, אני יכול לא לשים אותו פה. לגבי העין הזה. זה נקרא המילה אפשרות. עכשיו, אם אני לא שם אותו פה, עדיין קיים את האפשרות שאני אשים. אם אני שם, קיים את האפשרות שאני לא אשים, נכון? זה נקרא אפשרות, אבל מה זה אפשרות? כן, מצבירו על הפוטנציאל. רגע, רגע, מה שבאתי לומר שהאפשרות, שגם אם נאמר שאין, עדיין נכון שקיים את האפשרות שיש וקיים את האפשרות שאין? האפשרות תמיד קיימת. נגיד אלוהים, בוא נגיד שיש רק אלוהים. מה ההוכחה שגם אלוהים תופס זמן במקום? כי גם כשאלוהים קיים, עדיין קיימת אפשרות שהוא יברא את העולם, נכון? עדיין קיימת אפשרות, תראה, נגיד שיש רק אלוהים, והוא ברא, נגיד אומרים הוא ברא את העולם, אוקיי? האם יכול להיות שיהיה גם אלוהים וגם עולם? יכול להיות. זה אומר ש... והאופציה שאלוהים יברא את העולם הייתה קיימת גם לפני שהוא ברא את העולם? כן, נכון. אז זה לפני כן היה מקום. כאן את המקום שבו יש רק אלוהים, ואת המקום שבו יש את האופציה שיהיה גם אלוהים וגם עולם. לא רק זה, היה גם את האופציה של רק אחד, ואת האופציה של אלוהים פלוס עולם, גם אלוהים פלוס עולם זה תופס מקום. גם כדי שתהיה אופציה כזאת, גם זה צריך. היו אופציות, אופציות תמיד היו. אלוהים יכל לברוא את העולם לפני שהוא ברא אותו, ברור, הוא יכל, היה לו פוטנציאל נוספי. פוטנציאל נוספי פירושו מקום. תסביר את זה, למה פוטנציאל אינסופי פירושו? כדי שיהיה מקום לשתי אופציות, כדי שיהיו שתי אופציות, כל שכן שיש יותר, צריך מקום. אם לא שום מקום, איך יש שתי אופציות? כולו אופציה אחת, ולא משנה. יש משמעות לאופציה. אבל שימו לב, זה בעצם אומר שברמת האחדות של המציאות גם אין פוטנציאל של נפרדות. כי כשאנחנו הולכים עוד יותר, מבקש מלא אנשים שחושבים שהאחדות זה פוטנציאל אינסופי. לא פוטנציאל אינסופי, כי פוטנציאל פירושו נפרדות. כשאנחנו אומרים אחדות, הכוונה... כשאנחנו אומרים אחדות, הכוונה היא לפני הפוטנציאל, שאפילו פוטנציאל של נפרדות אין. זה מחדד לך שתבין שאחדות אמיתית זו עוד לפני הפוטנציאל. רגע, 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 עוד פעם אתה מתאר אותי. אחדות אמיתית, דיברנו על זה שהיא עוטפת גם לתאורה. הבנו, ובכל זאת שתבין, בדימוי בראש, שהאמיתי עוטף גם את הפוטנציאל, שגם פוטנציאל של נפרדות אין. תקרא עוד פעם, וגם... אין פוטנציאל, אני לא מבין את זה, רגע. תקרא מעמוד 68, כן, דבר. לפי מה שאנחנו אומרים, הנפרדות היא מחויבת המציאות. זה בדיוק מה שאני אומר פה, יפה, הנה, הבנת? אתה יכול לחזור על זה, למה? תמיד קיימת האפשרות שיהיה קיים עולם, נכון? כן. מסקנה, תמיד קיים... תמיד קיימת אפשרות שיהיה עולם, נכון? תמיד, גם אם תגיד שאין, אבל אפשרות שיהיה קיים... בגלל שאומרים, אז חייב. זה אומר שתמיד יש שתיים, כי תמיד יש את היש, שתמיד יש שתיים.
תקרא, וגם הנפרדות שבתוך האפשרות, תקרא את זה. או מההתחלה, ואת האפשרות בעמוד 69 למעלה, ואת האפשרות. תקרא 168 בצד ימין. ואפילו? כן. ואפילו אם נאמר שאין זמן במקום כלל, ומעולם לא יהיה זמן במקום כלל, עדיין גם זה עצמו מצריך את קיומם של הזמן והמקום. כי הנפרדות תמיד קיימת כפוטנציאל. כי תמיד תהיה קיימת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו. ואת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו, את האפשרות עצמה, אי אפשר להרים. כלומר, גם אם תגיד שהוא לא קיים, האפשרות שהוא יהיה קיים תמיד קיימת. וגם הנפרדות שבתוך האפשרות והפוטנציאל, גם היא תופסת זמן ומקום. כי יש מקום להם ויש מקום ליש. וגם ההם הוא רק אפשרי המציאות ולא מחויב, משום שהוא מוגבל ומוגדר. ומוגדר על ידי ההפך והשונה שלו שהוא היש. ולכן גם אם נאמר שבפועל לא קיים שום דבר, הרי שעדיין יש מקום בזמן שבתוכם יש גם את האפשרות שכן יהיה קיים משהו. כי את האפשרות לעולם אי אפשר להעלים. יפה, נכון? כתוב. וגם האין סוף. וגם האין סוף גם הוא מוגבל. כי הוא אין סוף. והגבול שלו הוא הסוף. יפה. והאין סוף והסוף גם הם צורה של משהו אחר. שבו אין הפרדה בין הסוף לבין האין סוף. וגם המחויב, גם הוא לא יכול להיות מחויב. וגם הראשון לא יכול להיות ראשון. משום שיש דבר אחר ששונה ממנו. והשונה מהמחויב הוא האפשרי. אתה שואל, מה שונה ממה שמחויב? האפשרי. למה לא חייב, אתה אומר, אתה יודע, הדבר הזה חייב שהוא יהיה קיים. הוא חייב שהוא יהיה קיים. אני אומר לך, לא, הוא לא חייב שיהיה קיים. יכול להיות משהו שונה ממנו. אתה אומר, מה יכול להיות שונה מהדבר שתמיד חייב להיות קיים? מה שלא תמיד חייב להיות קיים. אתה פה מסביר, אני פתאום רואה את זה שאתה מסביר פה בעצם שהיש הוא, פתאום היום להתהפך, לדבר על מה אני רואה את היש. כאילו אתה מדבר עליו, כאילו זה אותו דבר. ככה, זה ההבנה. פתאום הוא מדבר לי על ה-NNN ואני אומר, אני רואה את זה, יש, יש. פתאום הוא מראה את זה. והשונה וחויה. אתה חווה את זה, אוקיי. לא, לא, אני יודע שאני חווה את זה עדיין, אבל אני מרגיש כאילו... גם ה-N כהגדרה, כשאתה מגיע את ה-N, ה-N הוא הגדרה של משהו שהוא יש, ישנו, ואין אותו. אין-N כמשהו, בפני עצמו. וגם אם תגיד שהוא בפני עצמו, אז הוא לא בפני עצמו. כי הוא יש כבר, אם הוא אין. גם אם תגיד, לא, לא, לפני הכל, לא היה שום דבר, לא היה שום משמעות. אז זה שונה מה... מה יש משמעות. והשונה מהמחויב. וגם אין סוף גם הוא מוגבל. כי הוא אין סוף, והגבול שלו הוא הסוף. והאין סוף והסוף, גם הם צורה של משהו אחר, שבו אין הפרדה בין הסוף לבין האין סוף. וגם המחויב, גם הוא לא יכול להיות מחויב, וגם הראשון לא יכול להיות ראשון, משום שיש דבר אחר ששונה ממנו. שימו לב, כי בלוגיקה אנחנו אומרים שכל דבר אחר שיש משהו ששונה ממנו, לא חייב שהוא יהיה קיים, כי תמיד יכול להיות הדבר ששונה ממנו קיים. למרות שאם יהיה רק זה ששונה ממנו קיים, אז אף אחד ממנו לא קיים. אבל אף, נכון, מבית מסוים, כן, כן, מה, אתה נאמר לה שרק אתה תהיה קיים, אז גם אתה לא תהיה קיים. אוקיי? אבל בעיקרון, בעיקרון אנחנו אומרים, אם יכול להיות זה ויכול להיות זה, אז שום דבר לא חייב שהוא כתוב. אם יכול להיות פה ספר ויכול לא להיות פה ספר, זאת אומרת שזה שיש פה ספר זה לא חייב, וזה שאין פה ספר זה לא חייב, כי אפשר לשנות. יפה. עכשיו, אם היה רק אין ספר, אז לא היה משמעות לי ספר, אם היה רק יש, לא היה משמעות לי אין, אבל בעיקרון, אמרנו, אם יש משהו שונה ממך, אז לא חייב שתהיה קיים. זאת אומרת שאם יש משהו שהוא שונה מהמחויב, אז המחויב לא חייב להיות קיים. מה שונה מהמחויב, מה שלא מחויב. אוקיי, והשונה... מחויב שהוא אפשרי. ההפך מהשונה... מה? מחויב שהוא יהיה אפשרי. אין אפשרי, כבר אין הבדל מחויב ואפשרי. נגמר הדיון של המחויב ואפשרי. זה, זה שאני... איך? אבל אם אתה תבין מה זה אומר, זה אומר שאין סיבה ראשונה, ואז אם אין סיבה ראשונה, אז האירוע הזה הוא בפני עצמו. אם אין מחויב, אז אין דבר כזה נגיד סיבה ראשונה. אם אין סיבה ראשונה... אז הוא אומר ש... אז למה זה קרה? זה בפני עצמו קרה. זה לא קשור לקודם. אין סיבה לכלום. לא, אבל מצד שני אתה אומר, כן, אבל זה קרה בגלל הקודם. נכון. אבל גם הקודם, אבל הקודם לא קרה בגלל שום דבר, אז גם זה לא קרה בגלל שום דבר. אז אין הבדל, כן, מצד שני, אבל אתה יכול להגיד שזה... בכל זאת, זה... יש סיבה, יש מנגנון סיבתיות, זה אומר ש... שאתה לא יכול להגיד שנפרדת... אז אתה אומר מנגנון סיבתיות פירושו ללא התחלה, אז במילה אין משמעות לסיבתיות. והשונה... אתה תסביר כאן סיבתיות. נכון, אני לא אמרתי שלא. אבל יש גם וגם, יש שתי... נכון. והשונה מהמחויב... השונה מהמחויב הוא האפשרי.
והשונה מהמצוי הראשון, שזה בניגוד, יש כאלה שמנסים להסביר לך שאין טבע נגיד, יש כאלה שמנסים, אין חוקיות. אומרת שיש את שניהם. זה לא אחדות שקרית, שאומרת רק אין חוקיות, רק אין סיבה, רק יש סיבה. זה מחלש, שני הבתים. אתה לא נאחז, אתה יכול להיות גם, יש לך גם אחדות, גם נפרדות, יש לך את כל הווריאציות. הבעיה זה העניין שברגע שאתה אפילו אומר לבית אחד, ואני מישהו סתם אתה באיזה תיאוריה, עצם זה שיש את התיאוריה, יש את ההפחית שלה. אבל הוא לא מבין, למרות שזה ממש פשוט לך. כן, זה הכי פשוט. יש משהו, לא, זה רק ככה. רק ככה בראשו אופציה. נכון. לא, אבל רק האופציה הזאת קיימת. וההפחית שלה זה יכול להיות יד עצר של אופציות. אוקיי, והשונה מהמחויב הוא אפשרי. השונה מהמחויב הוא אפשרי, והשונה מהמצוי הראשון הוא המצוי שאינו ראשון. ולכן? ולכן שום דבר לא מחויב, יותר מאשר דבר אחר. ולכן הכל אפשרי והכל מחויב באותה מידה ממש. כי אם אנחנו אומרים ששום דבר לא מחויב, כי כל דבר יש לו הפך, אז כבר אין דבר כזה מחויב. אז כשאין דבר כזה מחויב, אז גם אין דבר כזה אפשרי, כי הכל זה אפשרי. אז כבר אין משמעות לאפשרי, כי אפשרי זה תמיד ביחס למחויב. אבל אם גם המחויב או לא מחויב, אז אין דבר כזה אפשרי. עכשיו, קשה להבין את זה. אבל בעיקרון, זה שתבין, הגעת להשתוות. אם הוכחת שכל היה מחויב או אפשרי... מה זה מחויב? אפשרות אחת? מחויב פירושו דבר שלא יכול להשתנות. שאין אפשריות. מחויב פירושו דבר שתמיד חייב להיות קיים בלי שום סיבה ובלי שום דבר שיכול לבטל אותו. אבל אין דבר כזה. וגם אין דבר כזה, גם הוא יש לו הפך. הגענו עוד פעם לכלום. לא, הגענו להשתוות. להשתוות. הראשון והשני. אין דבר כזה, הראשון המצוי שלו. למה המצוי הראשון הוא לא מחויב? למה לא מחויב שיהיה אלוהים? כי יכול להיות גם לא רק אלוהים. לא, פה לא מגיע. המצוי הראשון הוא לא ראשון או המצוי הראשון הוא לא מחויב? מה אמרת את הלביקה? המצוי הראשון לא יכול להיות ראשון. למה? כי הוא לא מחויב. אתה לא יכול להגיד זה הראשון. למה לא? אתה אמרת זה הראשון, אמרת שיש עוד אופציה, אז הוא חלק ממכלול יותר גדול. הגדרת אותו זה, אז יש לו משהו במקביל. לא, הוא הראשון, זה השני. זה אני מבין, אבל למה? אבל אם יש פעם לא הבנת, כשישבת שם לא הבנת, עכשיו שעברת לפה, אם היא הבנה משם, עברת לפה, מסתכל. אני חושב שאתה אומר, בנה שאמרת, לא, אבל לא, היא הבנה רק עבר לפה, אני מסתכל. אז אתה אומר, זה הראשון, וזה השני. זאת אומרת שבעצם, כשהיה רק את הראשון, עדיין הייתה אופציה שיהיה גם השני. אם לא הייתה אופציה, זה השני. נכון. הנה, יש שני. חוץ מזה, אתה לא באמת יכול להגיד שאין אופציה, כי אתה מבין שיש אופציה. אתה באמת יכול לחוות שאין אופציה. אבל אתה יכול להיות שלא תהיה אופציה. יכול להיות מלא דברים. יכול להיות גם שאתה אלוהים ואתה לא יודע. זה גם... יכול להיות שאתה לא יודע שאתה אלוהים כי אתה לא אלוהים. גם זה יכול להיות. גם אופציה. יכול להיות ששניים יכולים גם. וגם המהות... רגע, אז זה לא מחויב, אז מה למדנו פה? אני רוצה לתקן לגבי הראשון. שכל דבר שהוא מוגדר, הוא לא מחויב. וגם מה שלא מוגדר,